בסימן, בסימן הזה, בו ידם זה של בן אדם, רק אני ושם אלוהים. אבל כמה שנים זה אצלך הפתק הזה? 63 שנים. 63 שנים. שנת הרבה, תרתי בי. איך זה קרה שהגיע המכתב הזה אליך? תספר לי. לא, אני רוצה לשמוע. אני הייתי הכי בישיבה. ישיבת תרמי בלנש. אני הייתי יחיד שקראתי לבשות לנצור. כן, שהוא היה פרסלה. הוא היה... משפר. כן. רואים את השם כזה, צדיק הזה, שזה רואים ורואים. כן, נו. ומה היה אחר כך? בשנת הרבה בית, הוא היה לי ירידה גדולה. זה בסדר, בסדר. שנחשבתי ונפלתי ואכלתי לפני התפילה ביום שיבוס הלכם. תאמס. בבוקר. בבוקר. והרגשתי טוב, אבל אף כן אני מנתיך להיות גיבור, מה יש? לא מתים שהם מתים תענית. אבל אני לא יכולתי להתגבר, ואני נאכלתי ואכלתי ביום שיבוס המתרמס, אבל זה היה בסוף, בבעל החילה שלי, וידם דשם בן אדם. וידעו, וסימן זה בסוף, סימן יוד זיין בתמוז, כן. בתמוז זה עם נקודות. כן. שבא ופסח על הטוף.
אהה, כן. פתח על הטור. כן. שבוס המתמס יאמרו... כן. יאמרו שאינך מתענה. מדון את חונש גפרס, פרס נשע לך. אז לא יש להתפתור. זאת אומרת, הודיעו לך כאילו שאתה... הוא כותב לך פה בפתק שאתה... עכשיו מה... איך ידע במה הפתק הזה, איך הוא הגיע אליך? איך מצאת? איך מצאת אותו? איך מצאת אותו? אני כמעט שיצאתי מהדעת. כן. נפלתי בעצות כזה, בדיכאון כזה, שזאת, כולם רגילים, שאני תמיד צמח, ופתאום הוא בעצות כזה, בדיכאון כזה, ולא דיברתי עם שם בן אדם, רק שכבתי ולא דיברתי כלום. כן. אז הם אמרו, זה הסוף של הברסלבים, זה הסוף של הכתיד הברסלבים. בסוף, סוף כל סוף, נעשו משולה. זה משולה. אהה. ממה הם חשבו שהשתגעת סתם? ממה הם חשבו? בגלל זה שהוא היה חסיד פרס, כאילו זה השתגע. למה הם חשבו שהשתגעת? כי הם לא ידעו שזה היה רק ההתחלה של חסיד. למה הם חשבו שהשתגעת? הם חשבו שאתה הולך להרים, מתבודד. שלא התעניתי, הם לא ידעו. אבל פתאום זה אומר, אני עצוב, זה עצוב כזה, בדיכאון כזה, עוד אמרו ש... משהו קרה. אתה מתגלגל בערים, אתה מתגלגל בערים, אז אתה... כן, אמרו ש... מתבולל, מתבולל, כן, להתגלגל, על הערים. על הערים. כן, לא יהיה איזה חיה, איזה חיה, או איזה... משהו נקבע אותה, ונתתי, ונתתי, וזה הסוף של הסיפור. כן, ובסוף? אני שמעתי את זה. יואל יצחק אומרים מזה שאני גויר מזיון ובועדה אז זכיתי לפני השם ולהתבחדו ותדעתי לשם שצ'ירה תירפא אותך כן, מה דעות? עשיתי על אלה, אבל נעשו תשובה, מה זה המתאון? לדעש מי הוא תירפא אותך כן, תירפא אותי עוד נכנס ומחשבתי, אולי נרדמתי, אני לא רוצה לדבר מה שאני זוכר. לא זוכר. כמו אישו, איך עוד נכנס ומולכי ואין לו לי דיבוי. תיכנס לחדר שלך בישיבה, אין חדר. כן, כן. אין ארון עצור. כן, כן. אני אין לחדר, ותמצא את הארון. כן, הספרים. זה ארון עצור. כן, אם לא, אתה יודע שאני אתם מנהלו את זה. כן, הם היו וזוקים את זה. כן. נו, אתה יודע, יש לך, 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 זה מה שאמרנו. אמרתי, מה היה שלי להפשיד? אני אשר... נחלט שלי אחרי לא... הפסקתי את הארון, יוצאתי ספר, ובדקתי אותו. כן. וכוי הזה, הכי חשייה, כוי ה... עכשיו, אני בשמדת את הספר. כן. היה דבר הזה. כן. ואני רשמתי לב... לא, לא שמתי לב לי עלייה, מה היה עצמי עלייה? כן. עלייה, נמצאתי עלייה, וזה, זה, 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 זה. עוד לא שמתי לב לי עלייה, רק קראתי בתורה שרבני הקודש... כותב שם. חדש, בתורה, בתורה. כן. רבני הקודש בחי מאוד, כל דיבור שלו. נכון. אבל אף עוד כן, אחרי שגמרתי לקרוא, נרגעת. המחלה כמו שהיה, וראיתי שם שינוי. אז התייאשתי. רציתי לסגור את הספר ברדיו, אבל אני מצאתי, מה זה הכל הזאת. לפני שסגרתי את הספר, הבחנתי שיש תעודות שורות כתובות. כתובות. על הפתק. כן. על הנייר, על הנייר, כן. התחלתי לקרוא. כן. ומה כתוב פה? התחלתי לקרוא עד הסוף, עד הסוף, וקיבלתי שמחה כזו של אוי עדיין מעולם. ומה כתוב פה? אפשר להבין את זה, מה אתה קורא, קרא לי את זה. מאוד,
מאוד, כן. כן, כן, כותב את זה. מאוד היה קשה לי לרדת אליך. אליך, כן. אם תכוון, נראה שכל השורות ישר. ישר, כן, נכון. ולרדת אליך... זה בעקור, נכון, זה כאילו בירידה. כן, נכון, בירידה. זה סימן של ירידה גדולה. אוי לא יקשה לי לרדת אליך. כן. ואחר כך תקף, תמיד לי היה כך. אחי הירידה, אתה יודע, תמיד לי היה כך. כן. להגיד לך... כן. כי נהניתי מאוד מעבודתך. ועליך אמר שני דברים. נהניתי מאוד מעבודתך. כן. יקח עוד דבר אחד. ועליך אמרתי. מה הוא אמר? כן. הוא אמר בחייו, כי חרזו. כן. מה חייו בן שנקלין, ויזם שיר בזה. בעברית, עברית, האש שלי תוקעת עד ביית המשיח. ועליך אמרתי, ממפייר ותאים בית משיח. כן, כן. מה שהוא אמר בחייו, הוא מתכוון עליו. כן, עליו. אז רבי ישראל, ניסה לי להבין מזה שרב נחמן יביא את הגאולה דרכך? על ידו, אבל דרכך. דרכך. אז הוא תשלח מלאכים טובים. כן. שיש שיר יפה כזה, שהיא שיר פשוט, כפול, משולש, מעובר. יוד זה שם השם. כן. יוד זה פשוט. כן. כפול זה יוד קי. כן. משולש, יוד קי, ואף קי. מעובר, יוד קי, ואף קי. זה הוא מגלה שהוא עצמו הוא השיר הזה כן, הנון הראשונה קצת משונה מכל הנונים. כמו יוד. כמו יוד ונון. נכון. כמו יוד ונון. נכון. יוד קטנה למעלה. כן. הרצחוי מבקסלו הוא היה במקובר גדול. כן. אני לא הבחנתי. כן. הוא גילה לי, הרצחוי מבקסלו. כן. שמעת לי? כן, כן. אז הוא גילה לך את צורת ה... את הקנין הראשונה. זה סוד גדול, זה נורא מאוד. נו, נחמן מאום. ובזה, דרך אגב, זה אגב הלכנסות. כן. זה בסוף. מלא בגדיש, מקו לקו. קו. פי צדיק יוסק. כן. זה השם של המולך, של קיאת שופר. כן, של המולך. לפי הספרי הקדוש של ישראל אמר לי שזה המלאך הממונה על זכויות עם ישראל. זה אותה גימטריה כמו החתימה. אז יש כאן סוד נוסף שרב נחמן מודיע שהוא המלאך הממונה על זכויות עם ישראל. ועוד יותר,
שלא נחשוב שזה סתם דבר, כן? גילים דבר שלא יהיה לשום בן אדם. לדעת, אני ושאני שכן, ושאני גדולות. ופה כתוב שלא שמת בתורים. כן, יואי מורי שלא יהיה לשום בן אדם. לפני זה הוא בחיזוק העבודה שהבינהו. אם השני, בחיזוק העבודה. לפני השורה האחרונה. כן. אם אני אהיה צדיק, אם אז כנראה זה חד באמת, אז אני אהיה את הסוף. הסוד מלא וגדיש מקו לקו, זה מדבר שהעולם יהיה מלא בספרים של רב נחמן כל העולם. ועכשיו ברוך השם, אלי מירב, הוא גם כן עכשיו בתהליכים להתחבר אלינו, ראש העירייה של עמנואל, והוא רוצה גם כן להקדיש את כל נפשו ולבנות בעמנואל בית חוץ משפט. אנחנו עכשיו מתחילים לעבוד על זה. כן, תצליחו, זה יעזור לך. זה היה בסכנות גדולות. כן, אני יודע, זה יודע. לא סיפרת לך, לא סיפרת אף פעם על זה. תצליח. כן, שנים רבות וטובות, ותצליח.